בואי אני אספר לכם סיפור על שידוכים עכשיו, לפני שאני אתרץ את האיבן עזרה. סיפור על שידוכים. אצלי בחולון בישיבה, אף שלמדנו בישיבה, היה בחור עם זקן, אבל מה זה זקן? הוא בגיל 18 נראה כמו 80. היה לו זקן עד פה, וזה עוד מקופל. כמו אצל החבדיקים, שיש להם, אתה יודע, עם הגומיה, אתה יודע, הוא פותח את הגומיה, הוא מצליח לתפילין של רשי, תפילין של רבנותם, קופת צדקה, אתה יודע, יש לו רכב של הזה, מהיידת חבד, בתוך הזקן. חבל על עצמם. רבותיי, הוא החבר שלי, היה לו זקן יותר בחבד. הזקן היה ענק הזה, יפה כזה, ועוד מקופל. בקיצור, חבל על עצמם, ארוך? מה זה ארוך? ואחד הרבנים הליטאים, אצלנו בישיבה, אמרו, שמע, שידוכים. תכבוד השידוכים, סדר אותו. סדר. עכשיו, לא היה לו משהו יותר סביר, היה לו באמת יער בן שמן. באמת, הדניה פורחת בגינה. באמת, היה לו שם, באמת, פעם לבד שם ג'יפ של הצבא. הוא שלח פעם איזה חייל, החייל זה נעלם, שלחו את החייל לחפש את הג'יפ בזקן. והחייל ראה עוד חייל, אומר, אני מחפש בו טרקטור. וקיצור, נאבד לי פה כבר חודשיים. אוי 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 אוי, אמר לו הרב, הוא היה ספרדי, מה זה ספרדי? ספרדים של המחילה, מה הקטעים האלה? מה אתה מחליש אותי? אתה אמור לחזק אותי, מה אתה מחליש אותי? ככה דבר, כל מילה אצלו אתה ברורה, מה אתה מחליש אותי? אתה אמור לחזק אותי. מה המקביל ששום מאוד לא דעלם לו, כן? כמוני בערך. דבר לאט, הם מרדים לנו את השיניים. פעם אחת דברו עם אותו חברות הסדר ג' עד היום. עד היום יש לי הפרעות בסדר ג' הזה. אז בואו נרגע נחסור על התוספות. אז התור ספרות שאל, אם תאמר, למה הלך? אמרתי לו, עזוב, תוספות כתב את זה יותר מהר, מה שאתה דיברת עכשיו, אתה יודע. הוא כתב את זה. הרג אותי. טוב. כאשר אליי השבוע, הייתי השבוע באופקים. שני מקומות, בשני מקומות באותו יום, כאילו, סדרנו את זה. אז כשהיה לה ראשי ומתוק, אמרתי, הרב גלזר, אני יודע שאתה באת לחזק את הבחורים, ושמעתי שאתה מאוד מחזק וכל זה, אבל הרב, תן לי גם קצת שמחה, טוב? אני שמע, היום הגעתי למצב שאני מכור, שאם בהרצאה אין 10 דקות איזה צחוק, אני בעצמי משתמם והולך, כאילו, עד כדי כדי אחר. אמרתי, כבר לא יכול בלי שמחה, לא יכול, לא זז. זה נכנס, לבד, אוטומט. טוב, בקיצור, רבותיי, יפה מאוד. יפה. אז אני חוזר לחבר שלי. ואז הוא אמר לו, אני החלטתי, לכבוד השידוכים, אני משאיר את הזקן. רבותיי, תשאלו את כל מי שלמד בחולון, שמכיר אותי, מכיר את זה? הוא יודע, אני יודע בדיוק על מי אני מדבר. הראשון שהתחתן מכל החתיכים, זה הוא. הוא התחתן גם עם אחד גם שיש לגן. לא צריך, לא, זה היה צחוק, זה לא טוב לבדיחה, כן. הוא התחתן, היה לצחוק צרפתי קטן. הוא התחתן! צוחק, רק שפם. בקיצור, צוחק, זה חלק מההומור, לא בקיצור. מה יהיה? אבוי זי. אבל היה לנו עוד בחור שהגיע לגיל 29. אנשים כבר התחתנו, יש אחד סבא, אחד כבר נהיה סבא רבא ביבניאל. בקיצור, גיל 29. עמדת גם ביבניאל פעם שאלו, הגבאי שאל את הרב, הרב, יש לנו חתן של בר מצווה וחתן שהתחתן, מי אני מעלה לתואר ראשון? הוא אומר, תסתכל מי יותר גדול בגיל. ואז תעלה אותו, מכבד אותו, מי שיותר גדול. יש מצב שהחתן שמתחתן יותר גדול מהבר מצווה, כן. שוטנשטיין. שימו לב טוב רבי, שלום צדיקים, מה שלומכם? מה, הכל בסדר? יש מצב שהבר מצווה יותר גדול, חתן שזה, כן. מוכר לי מאוד, איפה אתם? היינו אתמול. צדיקים, אתם אשריכם ישראל, אשריכם ישראל, מתוקים ודבש, כל הכבוד. אתם ראשון, אח, יפה וראשון. איי, כן. טוב, היה שם אחד מבוגר, ראית מה קרה לו מסכן? שם אחד מבוגר, פחדתי שימות מהצחוק, הוא צחק, והפסקתי. בקיצור, שיר הלאה. תכניס את הצמחה. אהבתי את היציאה, זה בעצמו מסכים. שיר הלאה. חבר שלי בן 29, לא התחתן, תשמעו טוב. הוא גם ספרדי, אתם יודעים, ספרדים מאוד אוהבים סגולות. היה הולך עם שום בגרביים. עוד הנשמה. בלי שום אין לך שידוך, עם שום אין לך שידוך.
עושה צחוק, כאילו, אתה יודע, שום אתה קצת הולך, זה נהיה עננה, אתה יודע. אתה יודע, בכלל שאוכל שום, אתה יודע, חבר, זיכוי הרבים. סיפרתי לכם על הבחורה שהייתה אוהבת לאכול בצלים. על הבוקר 15 בצלים, בצהריים 30 בצלים, בלילה 50 בצלים. הייתה אחלה בחורה, אבל בצדקת והכל בסדר, אבל בצל היה, שאתה אוהב את זה, הולך וגדל. הייתה באה לפגישה, הבחור אומר לערב, תראו את לערב, דרקון, אחי. קיצור, בואי סי, תשמעו טוב. מה עושים, מה עושים? שאלו שטחן, אמר, מה הבעיה, קורונה? ניקח אחד שאין לו חוש ריח. נשדר אותו, שיחזור לחוש ריח, הוא כבר יהיה מאורס. באמת, השטחן הזה ידע לתפור טוב את השידוכים, נכנסו בפנים, עשו פגישה, השטחן מבסוט, איזה יופי, 20 דקות והוא עדיין בפנים, בדרך כלל כל אחד בורח אחרי 20 שניות, הוא לא יכול להחזיק את המעמד. אחרי 20 דקות הוא יוצא, הוא יוצא, בוא לו מה קרה, אומר, לא יודע, אני מתרגש, כל הפגישה אני בוכה, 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 לא יודע מה קרה שם, מתרגש! הבוצה, שום בגרביים. היה הולך עם כל מיני קמיומות, היה לו קמיה מתחת לציצית, קמיה מעל הציצית, קמיה, וואה, היה משגע אותנו. יום אחד, אני נכנסתי לחדר שלו בפנימיה, שהוא היה בן 23, כן, הוא היה יותר גדול ממני בהרבה. הייתי ב-19, היה בן 23. רבותיי, המיטה שלו, תמונות של קוקטו לישראל. אתה יודע, הוא יושן על הרב כדורי, יש בעליו את הרב עובדיה, אתה יודע, בצדדים של דעת מורים, חבל מן, יושן, יש לו קרית, אתה יודע. וכל באירוע שהוא היה, יש לו קרית מדברות, יש לו קרית מערכים, יש לו, אתה יודע, מרוץ 2000 עדיין, חבל מן. וכל יש לו את האנטנה של הספינה של כל האמת. וגיד שהוא ככה. טוב, זה טוב, זה יפה, טוב, וגיד שהוא. שלום עליך, שלום עליך, מה נשמע? אך, אך. כל הכבוד. וגיד שהוא. שער 6 זה נקרא. שבע זמבורות. בקיצור, נמשיך הלאה. מהמכבי של פונוביץ'. בקיצור, נמשיך הלאה. אבוי סי, 29 הוא לא התחתן. איך הוא התחתן בגיל 29? איך הוא התחתן בגיל 29? הוא כל הזמן היה מבואס מהחיים. מה זה מבואס? לא הולך לי, לא הולך לי, לא הולך לי, בוכה, לא עושה. וכל הזמן, יש לך שידוך בשבילי? יש לך שידוך? יש לך שידוך? בא לבחור בן 14, יש לך שידוך? אחי. אתמול סיימתי בר מצווה, מה שידוך? מה? התקניתנית של הבת מצווה של אחותי, לא יודע, אולי כן, אולי פנויה. היא בת 80, אתה רוצה, אין שום בעיה, כן? היא רצה להתחתן עד גיל 80, פשוט ההורים שאתה לא מסכימים עד עכשיו. בקיצור, מה? שיהיה. הוא היה בהרצאה של איזה רב, הוא לא אמרת שלא יודע מה השם של הרב. והרב דיבר על אמונה פשוטה בהשם יתברך, והרב אמר שיותר מדי אורזים, יותר מדי מסגולות, זה יכול להיות גם באמונה. כשבן אדם אוחז מהסגולה יותר מאשר אמונה פשוטה, זה יכול להיות בעיה גדולה. ואז הוא לקח את האמונה, זה הקטע של הספרדים, איך אומרים, הוא לקח את האמונה בתוך סגולה. שיש מצוות האמונה. יש סגולה להאמין רק באמונה, והסגולה לזרוק את כל שאר הסגולות. רבותיי, זרק את כל הסגולות, חוץ מהתמונה של רב שלום כסדיר. עם השוטר, זוכרים עם השוטר, כן? השוטר נכנס, חבר, מה, עד עכשיו הזקן הזה נהדר? מי שלא מכיר את זה. בקיצור, רבותיי, אותו שבוע, תשמעו טוב, זה בעיה, זה בגילי פעמים זה, שמעתי את זה השבוע, את הסיפור הזה. אותו שבוע, הבן אדם מקבל טלפון. שטחן, שלי, עכשיו, השטחן הזה, הבן אדם היה חופר לו בוקר וערב. אתה יודע, יש כאלה שבטעות התקשרת אליהם, אמרת להם שאתה שטחן? נגמר החיים שלך, זהו. עד שאתה לא נהיה אלמן או אשתך אלמנה, הוא לא עוזב אותך. עד שאתה לא אומר, תשמע, אני הפסקתי לעסוק בשידוכים והצרות שעוברים עליי. יהיה, נתקשר. בבקשה, אנשים, המורש כותב שאי אפשר לשער ולתאר את הצער שיש לרווק ורווקה. לכן צריכים להתחתן מוקדם. פעם אחת עשו כנס נגד פגיעי טכנולוגיה, נגד האייפונים. מורש אומר, זה יפה מאוד, אבל יש כנס יותר חזק, להתחתן מוקדם. ואז לא יהיה אייפונים ולא יש דברים. אתה מחתן את האנשים מוקדם. הם ילדים, אין להם הרבה שכל. וזה טוב. כשאדם גודל, הוא לא רוצה להתחתן כי יש לו שכל. זה פחות או יותר האג'נדה. טוב, אני מסיים. אני, מה זה מסיים? מתחיל. אז בקיצור, רבו ישראל, השטן מציע, הוא בא לפגישה, הוא קולט שהוא מכיר את הנערה הזאת. איך הוא מכיר את הנערה הזאת? הוא חרדי מלידה וגם אבא שלו, אבא שלו צדיק כחמידי. הם שכנים, הם היו גרים לפני כמה שנים באותו בניין, ועכשיו גרים כמה בניינים אחרים. והם מתאימים לפי, וגם היא מוקפת שידוך הייתה, וגם היא צדקת, וגם הוא צדיק, וגם היא עשתה את כל הסגולות בעולם. היא גם נרדמת על הבבא סאלי, על התמונה של הבבא סאלי. זה היה פה כמה בלוקים ליד. פשוט מה היה צריך? היה צריך פשוט האמונה פשוטה.
עכשיו נביא את אבן עזרא, סיפור אמיתי שעשינו עכשיו את אבן עזרא, נבין טוב. אומר אבן עזרא, שזה מה שיאנקי ואבינו אמר, ריבונו של עולם, שבאתי לבו, היה לי אמונה חזקה, כתוב במורה נבוכים ברמב״ם, שברגע שאדם יש לו ביטחון בהשם, שום דבר לא יכול לפגוע בו. כמו שכותב הרב חיים וולוז'ין, ברחובות בנפש החיים. כמו שכותב הנפש החיים, רבו ישאי, שום דבר לא יכול לקרות רק בגלל הזמן. ואז אמר יעקב, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, היית שוולד, היית שוולד? כשבאתי לפה, מה היה לי? מקל. אז הייתי רק בידיים שלך, ריבונו של עולם. רק בידיים שלך. ואז בטחתי בך, ואדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. אבל עכשיו, ריבונו של עולם, יש לי בעיה גדולה, מה הבעיה? עכשיו הייתי שני מחנות. ואתם יודעים, השבטים היו חזקים מאוד. ואני בוחד מאוד לשים את הביטחון שלי על השבטים, על כל הכוח שיש להם. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואז הייתי חי ואמונה, אבל עכשיו אני שתי מחנות, מה אני אעשה? לכן תציל אותי, ריבונו של עולם. תציל אותי, כי עכשיו אין לי ביטחון מוחלט בך, ריבונו של עולם. וואי, וואי, וואי.